מתכנסים הערב בראש חודש ברוב עם הדרת מלך ראש חודש. אז מה, למה אנחנו מתכנסים בראש חודש? דווקא שבשנת תשלח 1978 בשמיני עצרת עשו את ההקפות אצל הרבי שמה ב-770, עשו את ההקפות, ובאמצע ההקפות הרבי לא הרגיש טוב, קיבל התקף לב, וזה היה כל כך חמור שהוא היה צריך להיות מאושפז, והוא לא רצה להיות מאושפז, אז השפיזו אותו בחדר שלו, נכון, עם פיקוח, עם המכונה, עם הרופאים, מומחים. ויש אחד מהסיפורים שסיפרו על זה, שהיה רופא, רופא מומחה, קראו לו גרין, אני חושב. הוא היה מומחה שם במחלות לב, והוא היה בחוץ, הוא היה מבקר את המכונה כדי לראות איך זה מתקדם, הסיפור של הלב. ובכל שבוע, כל מוצאי שבת, הרבי היה מדבר בחדר שלו, והיו משדרים את זה למטה ברדיו, נכון? בגלים, רדיו וגם מיקרופון רגיל. והחסידים היו שומעים את זה, אנחנו שמענו את זה בכל העולם, נכון? כל הסיפורים של הלוויין וזה, זה התחיל מהרבי, נכון? עכשיו כל הרבנים עשו את זה בשנות ה-80-90, אבל הרבי עשה את זה כבר בשנות ה-70. אז ב-78 אז הוא היה בחדר והיה אומר שיחה על הפרשה, כל פרשה, ואחר כך היה, הרבה פעמים היה אומר מאמר, מאמר חסידי, ומאמר זה לא כמו שיחה, זה הרבי נכנס ב... הוא מעלה את עצמו, הוא עולה, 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 וכשאני זוכר, כשהיינו רואים אותו במאמר, הוא היה מסתכל לפניו, ישר, בלי להסתכל לאף אחד, לשום דבר. בשם כן, בשיחה, הם רואים שהוא היה מסתכל באנשים. ופעם, הרופא הזה, המומחה, היה בחוץ והיה התייחס למכונה, לפי הנואנסים של הירידות ועליות של המכונה. הגלים. הגלים, כן. ופתאום, רואה את הגל שהוא מתייצב, הצפירה, אז הוא קופץ, נכנס לחדר, שאמר זה חמור מאוד מה שקורה, הלב נפסק, והוא נכנס ככה פתאום, והרבי היה אומר מאמר, הרבי היה אומר מאמר, אז הוא לא הבין, הלב לא דופק. הלב לא היה דופק, והיה אומר מאמר. זה היה סיפור מדהים, שהוא אמר לו, אני לא מבין, איך זה ייתכן, זה המכונה, נכון? מפסקת, והוא ממשיך לדבר. לא היה במכונה, אה? לא היה במכונה, מה הבעיה? חוסר עמלק. בערבית אומרים פסלט. מה היה במכונה, אוקיי. זה כך פשוט, אתם עושים מזה לסיפור הזה. הבעיה היא שאם אני הייתי עושה מזה סיפור, מילא, אני לא רופא לב. אבל מי שסיפר את זה, זה הרופא. זה לא אנשים כמוני. אם זה היה ככה, לא היה טעם לספר. לא, סתם, זה צריך לסחוק. לא, יש כל פעם אפשרויות של
אבל בדרך כלל אם יש פונצ'ר במכונה זה לא מתבטא בזה שעושה זה נפסק או יש דברים אחרים אם היה פונצ'ר במכונה אז כשהרבי סיים את הממר, היא לא הייתה צריכה לעזור ל... הוא רוצה לעשות בדיחות. לא יכול, עשיתי בדיחה. הבעיה שהבדיחות הן... לא במתן לכם. בדיחות של 100 קילו זה לא, זה כבר לא בדיחה. זה כמו שהיו אומרים, שהיה לו עליית נשמה. או, זה עליית נשמה, זה הוא פשוט. אז זה המצב התמשך ככה. עד שבראש חודש כסלו, נשלח, הוא יצא מהחדר וכמובן עשינו חגיגה, נכון? שהרבי הסביר שהוא לא יכול להגיד הגומל מכיוון שעל מחלת לב לא אומרים הגומל שאי אפשר להחלים ממחלת הלב זה יהיה כל פעם תקלות לא, המשך, זאת אומרת, זה לא איתך, מורמים גומל, לא רק בזה שבן אדם קם מהמיטה, ובמיוחד אצלו שהוא לא היה במיטה בכלל. הוא מסתיים. בגלל שהמחלה מסתיימת, כן, זה שנגמר הסיפור. אז הוא לא אמר גומל, אבל הוא אמר, שהוא עשה סעודת הודיה, כמובן, סעודת הודיה, ואמר דברי תורה להודות לקדוש ברוך הוא על זה שהוא נתן לו להמשיך את הפעולות שלו. אז זה משהו מעניין שבעצם הוא היה בגיל 77, בגיל 76, נכון? 76, שהוא נולד בתחסיו, נכון? ב-78 היה בן 76. והוא, זה בדיוק הסיפור שקרה ל... הרבי הצמח צדק, שקראו לו על שמו, נכון? בעצם לא קראו על שמו, הוא קראו. מנחם מנדל זה לא על הצמח צדק, זה המקור, זה על הרבי, מנחם מנדל הראשון, זה הרבי מקוצק, שקראו לו מנחם מנדל וויטפסק, שני צדיקים. אז כשקורה משהו למשהו מוזר, אתה רוצה לתת אותו שם לבן אדם, אז כדי שלא יקחלו אותם דברים, אתה לא אומר, אתה לא נותן לו את השם על שמו, כדי שלא יקחה עוד הפעם אותם דברים, אלא אתה נותן לו את שם מישהו אחר, נכון? כדי שלא לא יקחה מה שקרה לבן אדם הזה הראשון. אז דווקא על הצמח צדק קוראים אומרים ש אותם סיפורים שקראו לצמח צדק קראו לרבי. אשתו קראו לה חיה מושקה ומנחם מנדל והוא היה לובביץ', רבי לובביץ' הראשון, צמח צדק. אז היו הרבה דברים דומים, נכון? משותפים, אז בגלל זה... אז מה זה אומר? שבשנת תשלח, תשלח זה כתוב בפסוק, נכון? תשלח את היונה. מה קורה בדיוק אצל היונה? שכתוב במדרש שנוח, כשהוא שלח קודם כל את העורב, ואחר כך שלח את היונה, נכון? יונה. זאת אומרת, עורב בהתחלה ויונה ואחר כך. ועל יונה כתוב תשלח את היונה, לשון תשלח. אז מה ההבדל בין יונה ובין עורב? למה נוח היה מקובל, מקובל גדול, נכון? הוא לא היה עושה דברים סתם. אז העורב זה מסמל, העורב זה שחור, העורב הוא שחור, ועורב זה גם כן אותיות בירה. ברע. אז העורב מסמל את הגלות שהיא שחורה, שהיא קשה מאוד. נכון? וזה גלות עם הערבים, עם העורב. גלות, סוף הגלות יש גלות ישמעאל, שהיא גלות קשה. אז
רצה נוח להקל על הגלות, נכון? אז הוא שלח את העורף, הוא רצה, הוא אמר שבתיבה עדיף שלא יהיה עורף, להתפטר מהעורף. והעורף, הוא חכם, הוא לא רצה ללכת, הוא הסתובב מסביבה. זאת אומרת, הגלות הזאת לא רצה לעזור אותנו. היא לא רצה. תיבת נוח זה השלום, זה האחדות, זה האהבה, והתחיות. אז הוא, העורב אמר, לא, אני לא רוצה שיהיה שלום, אני רוצה להסתובב מסביבכם. לא, אני לא רוצה לעזור אתכם. אז מה עשה יונה, מה עשה נוח? אמר, עכשיו, עם העורב אני לא יכול להסתדר, אני שולח את היונה. והיונה כן. היא אמרה לנוח, או, זהו, יבשה הארץ, אפשר לצאת עכשיו, אפשר לכבוש את העולם, ולכבוש את העולם לא על ידי העורב, זאת אומרת, לא על ידי גלות ישמעאל, שרוצה לכבוש את העולם, אלא על ידי יונה, זאת אומרת, על ידי השלום, השלום והאהבה. אז זאת אומרת, שברמז, אפשר להבין את זה ברמז, שהקדוש ברוך הוא, מביא בכל דור ודור צדיקים לפי הצורך של הדור. אז בדור, בדורנו, אנחנו דור חלש, דור עדין, דור פונק, נכון? אנחנו לא יכולים לסבול גלות קשה, גלות של העורב. אנחנו צריכים יונה. אנחנו צריכים שזה יהיה באופן של רחמים, של אהבה ורחמים, נכון? אנחנו לא יכולים לסבול שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו איסורים וגזרות ותקלות כדי לחזור בתשובה ולא, אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יחבק אותנו כדי שאנחנו נוכל לחזור בתשובה מאהבה, לא מהירה. שנכון שמהירה זה עמוק, נכון? אהבה זה יכול להיות לפעמים מדולדל. אם מישהו אוהב אותך, אתה יכול להגיד, כן, אני אוהב אותו, יום שני וחמישי אני אוהב אותו, הימים אחרים אני לא אוהב אותו. אבל אם אתה מפחד ממישהו, אתה מפחד אותו כל השבוע. אתה לא מפחד אותו רק שני וחמישי, נכון? אז אפשר להגיד שהיראה זה יותר טוב, שאנשים מפחדים מהקדוש ברוך הוא תמיד. אבל זה לא המטרה. לפחד מהקדוש ברוך הוא זה לא המטרה. המטרה זה לאהוב אותו כדי לשרת אותו. וזה המטרה של ה... של החסידות, שהחסידות מביאה את העם ישראל לאהוב את הקדוש ברוך הוא ולשרת אותו לאט לאט, על ידי, לא על ידי איסורים וכל הם רעים, אלא על ידי קירוב, על ידי קירוב. ואז, וזה מרומז בזה שהרבי יצא מהחדר בשנת תשלח, שלח את היונה, זאת אומרת, אפשר עכשיו להביא... לחיות ב... תוקף של אהבה וחיבה לעם ישראל. וזה בדיוק מה שעשה הרבי, משנת תשלח, הוא הגביר את הפעילות שלו בכל העולם. נכון, עם הרבנים, עם האנשים, עם הפשוטים, עם לשלוח עוד יותר שלוחים בכל העולם. וזה ככה צריך להיות, זאת אומרת, להפיץ דברים טובים, כמו היונה. שמפיצה אהבה ורעות, על ידי זה אתה מקרב את הגאולה. שהיונה ונוח זה מרמז את הגאולה העתידה. מישהו עושה את זה לחיים.